בואנוס איירס, עיר נמל מפתה, מושכת ואנרגטית, המסתרעת מהדרום לצפון לאורך שפח הנהר הנקרא ריו דה לה פלאטה, שהיה לאורך מאות שנים ומהווה גם היום כשער מעבר לארגנטינה. בואנוס איירס היא העיר השלישית בגודלה בדרום אמריקה, היא מכילה קרוב ל-13 מיליון תושבים. התושבים בבואנוס איירס, הידועים בכינוים פורטוניוס, היום בעלי זהות תרבותית עשירה. הם מעריכים מאוד את המורשת האירופאית שהייתה קיימת בארגנטינה. לכן סגנון החיים והארכיטקטורה בבואנוס איירס הם בצורה בולטת, ולכן הם יותר אירופאים מכל מקום אחר בדרום אמריקה. בעיר קיים אחד מבתי האופרה הטובים בעולם כיום, הנקרא תיאטרון קולומבוס. תיאטרון קולומבוס נפנה ב-1889 בניהול האדריכל פרנצ'סקו טמבוריני ותלמידו ויטיריו מיאנו. התיאטרון שתכננו היה בסגנון איטלקי וטעם במידותיו ובאווירה הנועם שהשרה את המקובל באירופה. בסוף המאה ה-19 נולד בשכונת העוני של בואנוס איירס ריקוד חדש, הטנגו, שנולד ברחובות שכונת לב בוקה. כדורגל הוא הספורט הפופולרי ביותר בארגנטינה בכלל ובבואנוס איירס בפרט. שתי קבוצות הכדורגל הגדולות המפורסמות שיצאו מהעיר הן ריבר פלייט ובוקה ג'וניורס. קבוצתו של גדול כדורגלני ארגנטינה בכל הזמנים, דייגו ארמנדו מרדונה. גמבטיאנדו פורטוגל